עדיין זוכר את האבן הראשונה שנתן לי סבא שלי. זו הייתה אבן אורגינל. אני הייתי בן 4, לעולם לא אשכח את התחושה הזאת. בורי החוק, מחבל, סתם שונא יהודים. הרגשתי שאני באמת מישהו מיוחד. היום אני בעצמי שהיד, ומה ייתן לילד שלי אם לא את האבן מהאינטיפאדה הראשונה? הרי גם הוא מישהו מיוחד. ודיפלומט פלסטיני באום אומר, אנחנו נמשיך לחנך את ילדינו לזרוק אבנים. עבדאללה אבו שוויש שמו. אנו גאים לזרוק אבנים, לא נפסיק לחנך את ילדינו לזריקת אבנים. אני אחד מזורקי האבנים, הוא אומר. אני עדיין מלמד את ילדיי להתנגד. אנחנו מפתחים את ההתנגדות שלנו מדי יום, אנו גאים בזה. אני שואל, אולי במקום לפתח את ההתנגדות, הם היו מפתחים את העם שלהם, להגיד, יש עסקה עכשיו, נניח וכו'. כדאי שניקח, כי כל שנה שחולפת, העסקה הולכת ופופכת להיות פחות ופחות אטרקטיבית. מה יש, אתה הרי מכיר את הפלסטינים. מה יש להם? אתה יוצא, התנסת, היית, מה קרה? קודם כל, אני... החבר שלך אולמרט נתן להם הכל! אולמרט לא נתן להם... רגע, לא! 94% אבל אולמרט עשה את זה שהוא כבר היה בלי ממשלה, עם צולע לחלוטין, ואתה יודע מה? בפלסטינים אמרו לו, בפלסטינים אמרו לו, אם אין לך ממשלה, אנחנו לא לוקחים. לא, כן, כי זה... מה אתה אומר? הוא באמת, די. אבל... בוא, יריב, באמת. מה לעשות? אני אגן על זכותו של יריב. אם אנחנו רוצים להסתלבט על יריב, לא, תסתלבטו על הפלסטינים. אבל אני אומר דבר מאוד ברור. קודם כל, זה לא מקובל. אתה דיפלומט, אתה צריך לתמוך בהתנגדות לא אלימה שלא מסכנת חיים. ואבנים יכולות לסכן חיים. דרך אגב, לא כל אבן מסכנת חיים. ראיתי מתנחלים שזרקו גם עליי אבנים ולא הייתי בסכנת חיים, לא צעקתי, בואו נראה בהם. האמת זה די מקביל, אותו מספר מתנחלים זורקים וערבים זורקים. לא, אבל יש שאלה של סיכון חיים. האיזון, האיזון. אני אומר בשורה התחתונה, אם אנחנו נציע דיל לפלסטינים, אז תוכל לבוא ולשאר את המנם אתם לא הולכים. תציע להם. דנה, את מחנכת את ילדים לזרוק אבנים? לא, אבל מצבי לא דומה למצבה של אמא פלסטינאית, אני לא מבינה מה אתם כוח מתרגשים. קודם כל, קחו בחשבון שזה אינטלקטואל פלסטינאי, וזה חלק מהעניין. יש ספר נורא מפורסם שנקרא דברים שלימדתי את ביתי על גזענות, שמתחיל בזה שהוא מת ומלמד את הילדה שלו לזרוק אבנים. ככל שאתה יותר מתרחק מהמטרה, ככה אתה מחנך את הילדים שלך להיות בוערים, להיות לוחמים. זה איזושהי אשמה של אינטלקטואלים שהם לא מספיק במאבק. אז גם ניקח את זה עם גרגיר של מלח. מי צריך דוד וגוליית? במקרה גם הפלח וגם האינטלקטואלים. טוב, יפה, אנחנו הגענו, דוד. אנחנו בערוץ מורשת. מי צריך דוד וגוליית? גם אצלנו אבנים היו סוג של מיתוס שהרגשנו חיים.